עשתה לבשתי, ואת אשר עשת, ואת אשר נגזר עליה, ויאמרו נערי המלך משרתה, ויבקשו למלך נערות בתולות, טובות מראה, ויפקוד המלך פקידים, ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה, אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד הגי, סריס המלך, שומר האנשים, ונתון תמרוקיהן, והנערה אשר תיטב בעיני המלך, תמלוך תחת ושתי, ויטב הדבר בעיני המלך, ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הוגלה אשר הגלתה. אשר הגלתה? עם יחניה עם הגלה אשר הוגלתה עם יחניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. היום מלך עם הגולה. איך הוא? בסדר? איך הרגל? עם הוגלה אשר הוגלתה עם יחניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. והיא אומרת הדסה, היא אסתר בת דודו, כי אין אבא ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואימה, לקחה מרדכי לא לבד, והיא שמעה דבר המלך ודתו, ויקבץ נערות רבות, השושן הבירה אל יד הגי, ולקח אסתר אל בית המלכות, אשר אל יד הגי שומר אנשים, ותיטב הנער, אל בית המלך, אל יד הגי שומר אנשים, ותיטב הנערה בעינה, ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה, ואת מנותה לתת לה, ואת 7 נערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישנה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה שלא תגיד, ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ויגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש, כי כן נמלאו ימי מירוקיהן 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה, בבוקר היא שבה אל בית הנשים. שני אל יד שעשגז סריס המלך שומר הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך ונקרא בשם. ויגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגי סריס המלך שומר אנשים, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ותלקח אסתר אל בית המלך אחשוורוש אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי, הוא חודש טבת, בשנת 7 למלכותו. ויהב המלך את אסתר מכל האנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו, את משתה אסתר. והנחה למדינות עשה, ויתן מסעת כיד המלך, ויקבץ בתולות שנית. ומרדכי ישב בשער המלך, אין אסתר מגד את מולדתה, ואת המכה אשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו בימים ההם. ומרדכי יושב בשער המלך, קצף בקתן ותרש 2 סריסי המלך ושומרי עשה, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. ויבוקש הדבר, וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידה למלך אחשוורוש את המן בן המדתה הגגי, וינשאו וישם את כיסו כל השרים אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים משתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ואמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי באומרם כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם. ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו, וימלא המן חמה ויבז
בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו. כי הגידו לו את עם מרדכי ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש. עם מרדכי בחודש הראשון הוא חודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש. הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום מחודש לחודש. 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך, ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם אם על המלך טוב, ויכתב לעובדם. ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך, ויסר המלך את טבעתו מעל ידו ויתנה להמן. ויתנה להמן בן עמדתה הגגית צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך והעם לעשות בו כטוב בעיניך, ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן לחשדך פני המלך ולפחות אשר על המדינה ומדינה ואל שרי העם ועם. מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונכתב בטבעת המלך ונשלוח ספרים ביד הארצים אל כל מדינות המלך להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר ושללם לבוז פת שגן הכתב יינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל עמים להיות עתודים ליום הזה. הרצים יצאו דחופים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות והעיר צוצה שושן נבוכה. ומרדכי ידע את כל אשר